הוא פרופסור יוסף גורני, פרופסור אמריטוס בחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטה הסגורה, באוניברסיטת תל אביב, וחוקר התנועה הלאומית בעם ישראל בתקופה של למעלה מ100 השנים האחרונות. ספרו האחרון בינתיים, קריאה באין אונים, יצא גם בעברית וגם באנגלית, עוסק בעיתונות היהודית בימי מלחמת העולם השנייה בארץ ישראל, בארצות הברית, בבריטניה ובברית המועצות. אמרתי בינתיים, מפני שבימים האלה מסר פרופסור גורני לדפוס מחקר מקיף על הריאליסטים האוטופיים, שזה מטבע לשון שלפרופסור גורני שמורות כל הזכויות עליה, שהנהיגו את בניין היישוב היהודי בארץ ישראל מסוף המאה ה-19 ועד השנים האחרונות, השנים הראשונות של מדינת ישראל. אני מזמינה את פרופסור גורני לשאת את ההרצאה האם בן גוריון דגל אי פעם בפתרון דו-לאומי לשאלת ארץ ישראל. זאת תהיה הרצאה מאוד מיושבת אני חושבת, ואנחנו גם נשמע אותה מהדוכן הזה. בבקשה. קודם כל אני מתנצל על כך שאני יושב בעקב נסיבות היסטוריות, לא פיזיולוגיות, היסטוריות. אני ניסחתי את כותרת ההרצאה כמעין אתגר. השאלה האם בן גוריון פעם האמין באמת, חשב באמת על הסדר דו-לאומי קונסטיטוציוני. אבל אני רוצה להקדים קצת את הדברים ולשאול את השאלה ממתי בעצם החלו לדבר על הסדרים רב-לאומיים, לא על קיום רב-לאומי, אלא על הסדרים קונסטיטוציוניים רב-לאומיים, וזה הבדל. זה הבדל בין מי שרואה מציאות ומכיר בה, לבין מי שמחפש פתרון לאותה מציאות הרב-לאומית. כאן ההבדל. מבחינת הדיון שלי, אני רואה את ההתחלה בוועידת הלסינקי, שאני תמיד טועה אם זה 5 או 6, עכשיו התחזקתי, עכשיו אני מתקן, זה 6. אותה ועידה של ציוני רוסיה שהופיעו בה 2 כוכבים צעירים שבעתיד כעבור 15 שנים הייתה להם עמדה מרכזית בתנועה הציונית. אני מתכוון לזאב ז'בוטינסקי וליצחק גרינבוים. וזאב ז'בוטינסקי, כדי לחיות איתו בשלום, היה יותר חשוב, ובבחינה הזאת הוא כתב את העקרונות העיוניים של התפיסה הלאומית. זאת אומרת, הוא ידע לא רק לדבר יפה, הוא ידע גם לכתוב. אם כן, זה מתחיל בוועידת הלסינקי ב-1903. אבל זה עשוי כמו שישראל אמר, 6, סליחה. כמו שישראל אמר, זה מתחיל במציאות אימפריאלית. עכשיו, מציאות אימפריאלית אז הייתה מציאות רב-לאומית. היום אסור לומר רב-לאומית, נכון? כי הלאום לא קיים, יש רק יחידות אתניות. אבל אז, אני חושב שבכלל לא ידעו מה זה אתניות, ידעו מה זה לאומיות. הייתה מציאות רב-לאומית. ובכן, כאן ההתחלה היא בחיפוש מעמד לקבוצה היהודית, לקולקטיב היהודי, שכולם הכירו בו, חוץ מאותו פרופסור באוניברסיטת תל אביב שהוא לא מכיר בו, הקולקטיב היהודי במסגרת הקולקטיבים הלאומיים האחרים. אז זהו שלב ראשון, או מקור השפעה ראשון. המקור ההשפעה השני לגבי הפתרונות הרב-לאומיים, הדו-לאומיים, בציונות הייתה הארץ, המדינה הכל כך נוחה
וכל כך אסתטית כמו שוויצריה. הפרדוקס בציונות שכל המנהיגים שלה היו מאוהבים בשוויצריה. ושוויצריה על היחידות האוטונומיות האתניות שלה, על הקנטונים, ליוותה את המחשבה הפדרלית הציונית לאורך הרבה מאוד שנים. המקור השלישי לתפיסות הללו, הדו-לאומיות, היה בארץ ישראל. והוא שייך לחבורה של אנשי העלייה השנייה. אני לא מדבר על עלייה שנייה. עלייה שנייה הייתה תופעה הרבה יותר רחבה מאשר החבורה הזאת של איך הם קראו להם אז במושבות? שודקים, המשונים. וישראל, יש לי איתו חשבון, באחד הדיונים אמר, אלה אנשים הזויים. ובכן, היו קצת הזויים, ללא כל ספק היו הזויים, אבל הבעיה היא שמן ההזיות הללו יצא משהו ריאלי, זה כל העניין. זה כל ההבדל. אבל אותם אנשים החבורות של אנשי העלייה השנייה, ההזויים, וביניהם שני מנהיגים סוציאליסטים, כך הם היו בעבר, המנהיגים של הפועל הצעיר, תתפלאו, פועלי ציון, ואתם תתפלאו, הראשון לא היה בן גוריון, אלא יצחק בן צבי, והשני היה בן גוריון. לגבי שני מנהיגים אלה, רק לכל אחד משפט. בן גוריון זיהה ב-1908 את חומרתה של הבעיה הלאומית במפורש, והחומרה נבעה משתי סיבות. האחת זה המאבק על העבודה העברית, והשני זה, כפי שהוא הגדיר אותו, הדיכוי הממדי או הניצול הממדי של הפועלים הערביים במושבות היהודיות. ומכאן להשתמע המסקנה מבן האינטרס הלאומי, יש להפריד בין המשק היהודי לבין המשק הערבי. וחברים, אם תרצו בכך, בעיקרון הזה של ההפרדה, זה ראשיתה של החלוקה של ארץ ישראל לשתי מדינות. שניים אלה לא הולכים יחד. ההצעה שלי מיועדת לברר את השקפתו של בן גוריון. מתי בן גוריון מתחיל להיות בעל השפעה? אחרי שהלך בעקבותיו של בן צבי. לא הלך בעקבותיו, עמד לצידו. מתי מתחילה ההשפעה של בן גוריון? בתחום הזה או גם בתחומים אחרים? מאז שנבחר למזכיר ההסתדרות. עם ייסודה של ההסתדרות ב-1920 הוא לא היה בארץ, הוא היה בלונדון, וכאשר חזר ב-21 נבחר למזכיר ההסתדרות. כאשר בן גוריון נבחר למזכיר ההסתדרות, הוא מיד הדהים את חבריו. איך אמר מישהו מן הצעירים שהיו סביבו? בן גוריון בהתפטרויותיו היה מדהים את כולם. אז כולם היו יודעים שזה לא רציני, שהוא לא יתפטר, אבל כאשר הוא אמר שהוא יתפטר, הוא הדהים. אני לא מדבר על התפטרות, אני מדבר על כך שבן גוריון הדהים את חבריו בכך שלא פחות ולא יותר, ב-1921 הודיע והציע לשלב באופן מוחלט את הפועלים הערביים בהסתדרות. שרתוק, אני אמרתי את זה פעם, שרתוק הצעיר שישב בלונדון,
כל כך נבהל שהוא כתב לו, דוד, הרי אתה יודע שזה בלתי אפשרי, הרי אתה יודע שכל פלח ערבי קרוב יותר לשייך שלו מאשר לרעיונות הללו. אבל צריך להבין את בן גוריון. בן גוריון ביקש לשלב את הערבים בהסתדרות העובדים כקבוצה אתנית נפרדת. וזה בן גוריון. זאת אומרת, גם ברעיונות המרחיקי לכת שלו, מה שאני מחכה, מתאר אותם ומגדיר אותם כקפיצות אוטופיות. כל פעם היה קופץ לאוטופיה. היה קופץ לאוטופיה, היה מתאכזב ושוב חוזר לאוטופיה. איך אומר? אני אוטופיסט, הוא הודיע ב-1950. אני נכשל בתוכנית אחת ואני מתחיל בתוכנית שנייה. וזאת הייתה התוכנית האוטופית הראשונה שלו. שילוב הפועלים הערביים בהסתדרות, אבל על בסיס של התארגנויות לאומיות. אפילו, אלה הוותיקים זוכרים, אפילו באיגוד מקצועי של פועלי הרכבת בחיפה, בן גוריון עמד על כך שזה יהיה ביחד אבל בנפרד. ובכן זאת הייתה התפיסה הראשונה של בן גוריון. עכשיו, כאשר התוכניות הללו נכשלו ולא יצאו בכלל לפועל והמצב המדיני השתנה, בן גוריון המשיך לדלג כאוטופיסט לתוך תוכניות מדיניות. אני מתכוון למה שקרה ב-1929 באנגליה. בשלטון היה הלייבור, ידיד מוצהר, ואני חושב גם כנה בהתחלה, של הציונות, מקדונלד, רמזי מקדונלד, ראש הממשלה. הוא ביקר בארץ וסייר בארץ וגם פרסם חוברת על התרשמותו מן הקיבוצים המועטים שהוא ראה. אבל רמזי מקדונלד, כאשר הוא הפך להיות לראש ממשלה ופרצו מאורעות תרפ"ט, מהומות 29, והמדינה הייתה צריכה להחליט על איזושהי תוכנית חדשה, והיה שר הקולוניות, היה סוציאליסט, וכסוציאליסט לא ידיד גדול, לא ידיד גדול של הציונות. בן גוריון נאלץ להתמודד עם המצב. ואז בן גוריון יוצא להתמודד עם המצב כדרכו של בן גוריון. הוא אוחז קודם כל בשור בקרניו. והוא יוצא בהצעה מרחיקת לכת ליזום דינמיקה פדרטיבית מדינית לפתרון בעיית ארץ ישראל. למה אני מתכוון דינמיקה? אני מתכוון לכך שהוא יצר תפיסה שלפיה היהודים והערבים, כמובן זכותם בארץ ישראל, הם צריכים לפתח משטר אוטונומי מקביל. משטר אוטונומי, ואני אעשה את זה בקצרה, משטר אוטונומי שיוביל במשך השנים לישות עצמאית ארץ ישראל. עכשיו, בישות עצמאית הארץ ישראלית, על בסיס פריטי, על בסיס של שותפות 50-50%, על בסיס זה יתקיים המשטר הדו-לאומי בארץ ישראל.
עכשיו צריך להבין את בן גוריון. בן גוריון בשלבים שהוא מתאר הוא מעניק בשלב הראשון יתרון לרוב הערבי בארץ ישראל. כאשר הוא אומר זה בנוי לפי השיטה הפדרלית האמריקאית, יש סנאט שבו תהיה נציגות שווה לשני הלאומים, 50-50%, אבל יש בית נבחרים שבו הנציגות תיקבע על פי מספר הבוחרים. זה בשלב ראשון. אבל בשלב הזה נתון לתהליך דינמי. בהמשך שלו ייווצר גם מצב שבו היהודים יהיו הרוב. שבכל התוכניות הללו וגם במדיניות הציונית לא מוכנים היו לוותר על העיקרון של עלייה לפי יכולת הקליטה, וביכולת הקליטה כמובן במושגים ציוניים. זה היה העיקרון, היסוד השלישי, המבנה הדו-לאומי הזה, הקונסטיטוציוני, הוא יהיה בשלבים הראשונים תחת החסות של המנדט. ורק בהמשך הוא ישתחרר, הכל הדרגתי. זאת אומרת, לפי תפיסה הזאת יש דינמיקה. כמובן אנחנו כולנו יודעים שגם בבתי ספר התיכוניים המורים הנכונים אמרו שהדברים נכשלו, אבל לא כל המורים הם נכונים, זה ברור. אוקיי, זה נחשב. ואז בן גוריון המשיך, אבל המשיך במהירות שלו, שאני קורא לו הנטיות, בין נטיותיו האוטופיות, והוא בא לרעיון של מדינה יהודית, או ארץ ישראל כמדינה יהודית, בתוך פדרציה מזרח תיכונית. עכשיו בן גוריון לא היה חולם סתם. בן גוריון היה קודם כל ריאליסט. על איזה בסיס? השנה שבו יצא עם התוכנית הזאת היא שנת 33, וב-33 התחילה עלייה גדולה בשנות ה-30 לארץ ישראל, והיה נדמה, ולפי כל החישובים סטטיסטיים, בקצב כזה תוך 10 שנים היהודים ייווצר איזון דמוגרפי בין יהודים וערבים בארץ ישראל, עם דינמיקה, עם התפתחות לקראת יתרון ליהודים. יש לי חשבון איתי, ואני הייתי מודע מהכנס הקודם, ואני לא אעבור על זה, לא אעבור על יותר מ5 דקות. בוכלטריה הזו אני שכחתי כבר. סדר זה סדר. עם הרעיונות הללו בן גוריון התהלך, ואמרתי את זה בירושלים, ואנשים, הוא אפילו פרסם בספר שהמופתי שמע בעניין רב את רעיונותיו. מה דעתכם על הצניעות הזאת? המופתי שמע בן גוריון, הוא יכול לכתוב דברים כאלה. חאג' ג'מין? מה? חאג' ג'מין אל-חוסייני? כן. מתי הוא כתב את זה? בבקשה, כתב ב-37. אז הוא התהלך איתם, אז הוא הלך והתהלך איתם ודיבר ונסע לסוריה והפיץ את תורתו. אבל בתנאי אחד, אם תקום פדרציה מזרח תיכונית, אז בתוכה תהיה מדינה יהודית, לא מדינה פלסטינאית, אלא מדינה יהודית. אבל בראש הפדרציה יעמוד שליט ערבי. אבל אם לא תקום פדרציה שבה תשותף מדינה יהודית, אז נחזור למשטר המנדט. כי במשטר המנדט
יש לנו סיכויים להתפתח, 33, 34, מתחילה העלייה הגדולה. הרעיונות האוטופיים הללו הסתיימו אצל בן גוריון הריאליסט עם פרוץ המלחמה. וכאן אני רוצה להעיר הערה, ואני מקווה שידידי, איך הוא אמר, ידידי משמאל, לא, הפעם זה משמאל, הוא התייחס למה שאני אומר עכשיו, כי הזהרתי אותו בטלפון הביתה. תראו מה שקרה פה, וזה מאוד אופייני בין בן גוריון לבין ז'בוטינסקי. יש שם 3 דקות? 2 דקות. הזמן ברשותך. לא, מה ההבדל בין בן גוריון לבין ז'בוטינסקי, וזה נושא בפני עצמו, ואני חושב שיש הרבה מאוד דמיון ביניהם, אבל לא נתחיל עכשיו. זה נושא לדיון נפרד. אבל מה ההבדל? ז'בוטינסקי פרסם עם פרוץ המלחמה ב-1940 ערב מותו את הספר שלו, חזית העם היהודי. חזית המלחמה שלו. ובו הוא סרטט קונסטיטוציה של מדינה יהודית וחברה דו-לאומית. עם כל הליברליזם שלו ועם כל הרעיונות שרווחו ברוסיה וגם בהשפעתו. באותו זמן עצמו, בן גוריון, על אף קפיצותיו האוטופיות, סיים את הפרשה של מדינה פדרלית. לא יותר, אלא מדינה דו-לאומית. מדינה לאומית. והרעיון של המדינה הלאומית הוביל אותו אל ההסכמה של החלוקה. הוא הבין את זה בהתחלה, רק הייתה לו שיטה, וכאן אני מסיים, זה דבר רכילות אחד על בן גוריון. בן גוריון אף פעם לא רוצה לומר מה שהוא חושב, אלא חיפש תמיד מישהו אחר שיאמר מה שהוא חושב בעניינים הללו. ואז כאשר הגיעו ב-46 בפריז בקונפרנציה החשאית למסקנה שאין מנוס אלא צריך להסכים לחלוקה, כי זהו בלתמו, ההכרזה, אם רוצים בלתמו את החלוקה, אם כי לא מפורשת. אז מה היה הפתרון המפא"יניקי? מה אמר קפלן? הפועל הצעיר, לא ארדות המדע. קפלן אמר, נשלח לוושינגטון את נחום גולדמן. הוא בחור פיקח, והוא יציג את הרעיון בשם עצמו, לא בשמנו. ואז אנחנו נדע מהי התגובה בארצות. ב-46. וזהו ההבדל, וזה גם ההבדל בין בן גוריון לבין ז'בוטינסקי. בן גוריון ידע להסלים עם הזמן ההיסטורי. לז'בוטינסקי היה קשה להתרגל לזמן ההיסטורי. בטח רבים ראו את המחזה של בית יהושע. אני לא מדבר על העמקות המחשבה של המחזה, אבל יש במחזה תמונה אחת. בן גוריון הוא אשר עשה את החביתה, ולא ז'בוטינסקי. בן גוריון הוא אשר טרף את הדברים, וזאת הייתה שיטו. ז'בוטינסקי היה לו דגם אחד, דגם מושלם. תודה. תודה רבה לפרופסור גורני. רק בשביל הרקורד, שלא תחשבו ככה מהוויצים האלה שיש איזו בעיה בהתחשבנויות. אם יש התחשבנויות אז הן רק לטובה ולחיוב. לא, חינכת אותי, אני אמרתי בזמן. אני תהיתי איך נפל בחלקי הכבוד לשמש כיושבת ראש של המושב הזה. אז אמרתי דבר